בוקר טוב לכל הציבור הקדוש שזוכה לעלות ולראות את פני השם במקום קודשו. אנחנו ממשיכים בקביעות שלנו בכל יום ללמוד כאן אורחות צדיקים, הדרך אשר נלך בה למען נדע את השם, נזכה לדבק בקדושתו במקום קודשו. אז אנחנו בשער השנאה, כל מיני עבודה לתקן את הלב הזה שבו התחיל, זה כן, אסור לב, לא תשנא את אחיך בלבביך, וכל הקשור בזה. אומר הרב, אחרי שהוא דיבר על כמה מיני ומיני סוגים של שנאות בעייתיות, אומר את השנאה הכי חמורה, ככה זה נראה, ויש שנאה רעה ממנה, כגון בני אדם, השונאים עושי טובה ורודפי צדק. איי, איי, איי. כעניין שנאמר, יסתנוני תחת רודפיתו. אומר דוד המלך, שונאים אותי, למה? כי אני רודף אחרי הטוב. בגלל שאני רודף אחרי הטוב, בגלל שאני רודף אחרי האמת, אחרי השלום, בגלל זה שונאים אותי. וזה השנאה הכי קשה. שהוא אומר ככה, לשון הזה, והולכים בדרך זה, הם שונאים את השם. כי הם שונאים את אוהביו, והם שונאים התורה והמצוות, אחרי שהם גואלים ומואסים ושונאים המקיימים אותה. השם ישמור. כן, יש מציאות שאדם שונא את הטוב. איזה דבר נורא זה. כן? ושונא את ההולכים בדרכי השם, עושים את הטוב. שונא אותם, השם ישמור, איזה דבר נורא. יהודים. זה לא בדיוק ככה. מה הכוונה? הכוונה שהוא שונא... לא את השם ואת התורה, כי הוא לא יודע מה זה התורה בכלל. הוא לוקח כמה אנשים שעשו חילול השם גדול בעולם, הוא אומר, אם ככה זה נראה, אני לא רוצה לך להתקרב. כן. זה לא בדיוק בגלל שהוא יודע מה זה התורה, ומה זה לומדי התורה באמת. צודק, אתה מדבר על... של חביבים. אתה מדבר על מצב יותר תקין, אתה מדבר על משהו מצב יותר רע. מה, באחד לאחד? שאדם שונא את הטוב. זה האידיאולוגיה של הנאצים, השם. כן, כן, השם אצלנו. אבל דווקא על יהודים הוא מדבר, לא? הקליפה הזאת יכולה להתלבש חלילה אפילו אצל אינשי דלא מעניין. תן דוגמה, תן דוגמה. מה, אני לא מבין, מה, אני באתי ללמוד. אנחנו צריכים להתרחק מכל מיני שנאה, ואם רואים מישהו כזה, אז צריך להתרחק ממנו. מישהו כזה מה? מישהו ששונא. שונא סתם? שונא את הטוב, שונא את הטוב. כן, נכון, נכון. מסית נגד התורה? כן. נגד כל דבר שבקדושה. כל דבר שבקדושה הוא נלחם נגדו. אה, אוקיי, נקודת הניצחון. אמר החכם, אם תרצה שישנאך חברך, אתה רוצה עצה. כן, כמובן שזה בלשון, כן, הפוך על הפוך. תבקרהו תמיד. כל היום תגיד לו, שמע, אם אתה רוצה שחבר שלך ישנא אותך, שיטה, כל הזמן תעיר לו. למה ככה? למה ככה? למה איחרת? למה הגעת? למה אתה לבוש ככה? למה אתה עושה ככה? למה אתה לא מתנדד? למה אתה הולך? למה אתה מתקדש? העיקר תעיר לו, כן? רואים באמת, נכון, שכשאדם יש לו כעס על מישהו, כל דבר שהוא עושה הוא מפרש שהוא לא בסדר, הוא לא בסדר. אז זה שם יצילנו. אז זה שיטה איך לגרום שנאה. מלך, תדע איך להיזהר מזה. ואם תרצה שיאהבך, בקרה הוא לעתים רחוקות. שראינו שאתה באמת עושה את זה מאהבה, כי אתה חפץ בטובתו. כן, היסוד הזה הוא נכון מאוד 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 וקשה מאוד. איפה? בבית. בבית. ואחים, הילדים. כי אנחנו אמונים על דרכם, אנחנו צריכים כל הזמן ליישר את דרכם. אבל אם אדם כל הזמן, זה היחס שלו עם הבן שלו. אתה לא בסדר, אתה לא בסדר. למה לא קמת? למה לא הגעת? למה לא עשית? למה לא החלכת? כל היום זה הדיבור. מה לעשות? כי זה המציאות. כי ככה זה ילד, הוא כל הזמן זה... אז צריך מאוד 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 זהירות בזה. ממש. כי אם הביקורת היא פשוט יוצרת חומות. נוצר חומה, עוד חומה, עוד חומה. לא רואים את זה, אבל מרגישים את זה. הוכיח שהוא לא ראוי. כן, לכן, בדיוק, ההוכחה צריכה להיות להוכיח את הטוב. כל הכבוד. צריך שיהיה השבח והחיזוקים והכילוס יתר הרבה על ההערות. צריך הערות. אבל צריך לשים לב העיקר והנוכחות זה הטוב, ולא הביקורת. אפשר להוסיף על זה משהו? בטח. זה המילה לחנך, זה מורכב מחטא, נון וכף, כן? אז חטא ונון, אנחנו יודעים, זה חן. בסדר, כף, זה מזכיר את הכף יד שנותנת. מה זה לתת חן? לחנך זה לתת חן. מה זה אומר לתת חן? אומר שהילד עושה טוב, להגיד לו, לשבח אותו, להגיד לו, איזה דברים טובים עשית,
וזה מה שכתוב, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי הזכין לו אסור ממנה, מה זה חנוך לנער על פי דרכו? כשהוא הולך, כשהוא מתחיל ללכת בדרך טובה, אז לתת לו הרבה חן ושבח, ומזה הוא ישמח, וגם כי הזכין לא יסור ממנה. אז העיקר של החינוך זה לא הביקורת על הדברים הלא טובים, אלא עד רבה, שכשהילד כן עושה טוב, לתת לו הרבה שבח וחן. ככה ימשיך בדרך הזה. גם עכשיו קראנו בפרשת מקץ, שיוסף אומר לבנימין, אלוהים יוכנך בני. גם עניין של חנוכה, חינוך. יפה מאוד, יישר כוח גדול. רבי חנניה בן עקשיא אומר, אתה כזה יכול לזכות סכם בדרום זאת שנאמר. אדוני חזק בן תקוי, יגדיל תורה וידיר.